לה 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 לה, הולכות לפארק, הולכות לפארק, הולכות לפארק, הולכות לפארק, הולכות לפארק. אמא, אני רוצה ללכת לבד. טוב, בואי לפארק, בוא נשב. אז בוא נשתה את הדברים שלנו. ואימא, זה ממש טעים, תראי לי, אני אקח, אל תקרבי, אוקיי? אוקיי, נשים את זה פה, נמצא על הראש שלי, בוא נלך. כאילו, איפה שמת את זה? אני שמתי את הפח. מה קרה? למה שמת את זה ליד הפח? זה לא טוב, זה הורס הפח. טוב, אז אני אזרוק הכל לפח. טוב, אני אזרוק הכל לפח. אני מבטיחה, הנה, עכשיו אני אזרוק את זה ואשים את זה לפח. ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה. יופי, יופי. עכשיו אני רוצה לעזור לו. אמא שלי, אז אנחנו... אמא. מה קרה? מה קרה? חשוב שאת צועקת. מה כזה חשוב שאת צועקת? דובים, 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 הנה קחי כסף. שלום, אני יכולה דוב אחד בבקשה. תודה, הנה. רוצה עוד דובים. אני אפשר לחכה לו. לא קורה. כן, אני רוצה עוד מבחינם. אז בואי איתי למרתף. מרתף זה להציל. היי, מה את עושה לילדה שלי? תביאי אותה. אנחנו לוקחות את כל הדובים. כאילו... לוקחות את כל הדובים, נכון? כן. אני שלא בלי גרוש, נכון? כן. יופי. יש לנו מלא דובים. טוב, כדי שנחזור מהפארק. אוקיי, הולכות ברגל, הולכות. וואי, זה ממש קשה ללכת מהפארק לשעה. הולכות. וואי, זה הליכה ממש ארוכה. הולכות, הנה הגענו הביתה, אוקיי, עולות במדרגות ענאות. איזה כיף היה לנו בפארק. איזה כיף היה בפארק. איזה כיף היה בפארק. באמת, אני כל כך אוהבת ללכת לפארק, אני הולכת. אם זה מה שאת אוהבת, נעשה טוב. איפה הם? הם היו אמורות לחזור. אולי קרה משהו. טוב. אני צריכה לשים דיק. נו, אוף. אין לי כוח ללימודים האלה. נו, אנחנו חוזרות. תראו מה השעה, למה לא חוזרות? אף פעם לא חוזרות בזמן. טוב, נמאסים מהם. טוב, אין לי כוח, אני כבר לא אחותה גדולה. זה גבול. אני עזבת לנצחים. זהו, עזבת וזהו. לנצח נצחים. נשאיר פה את הדברים שלי. טוב, נשב ונחכה להם. אני עוזבת. למה בדיוק קראנו בפארק? לאן את הולכת? אני עוזבת. ביי. מה? לא.